לפעמים אנחנו זורקים לכלב כדור והוא לא מחזיר. איך ללמד את הכלב להחזיר כדור? בעזרת שני כדורים. את הכדור הראשון אני זורק, ברגע שהכלב תופס אותו, אני כבר מתחיל להקפיץ את הכדור השני, הוא מגיע אליי, עזוב, טוב, אני זורק לצד השני. אני המרכז, הכלב מגיע אליי, עזוב, טוב. אני זורק לכלב כדור אחד, מיד אני מתחיל להקפיץ את השני, זו הסיבה שהוא חוזר, עזוב, איך שהכלב מגיע מיד לצד השני. אני זורק כדור לצד אחד, זה הופך להיות הכדור החי, עזוב, צא לצד השני.